שמי, כמו שאמרה לכם מירי, דוקטור לאה הבר גדליה. בשנה האחרונה אני משמשת יושבת ראש העמותה הישראלית לחקר שורשי משפחה. לפני כן הייתי 6 שנים מזכירת העמותה. החליפה אותי בתפקיד עירית שם טוב, שהיא פתחה את הכנס. והעמותה שלנו היא עמותה ארצית, יש לנו 9 סניפים בכל הארץ. מי שירצה יותר פרטים, ישאל אותנו בהפסקות. בעצם הנושא שאני רוצה להגיד לכם במילות הברכה, לספר לכם, לשתף אתכם, זה בשאלה שאני נשאלת המון פעמים. והשאלה היא, למה להצטרף לעמותה? לעמותה כשלנו, של חוקרי משפחה. מה היתרונה של העמותה על פני החומר שנמצא ברשת היום? למה לא להסתפק במה שיש ברשת? ויש הרבה ברשת. אז התשובה שלי היא תמיד אותה תשובה, וכל מפגש כזה, כל כנס כזה, אני מתחזקת בדעתי. ניגשה אליי קודם אישה ואמרה, כל כך הרבה אנשים מלבוב, לדבר איתם, לפגוש אותם, זה היה בשבילי חוויה. וזה מה שאני תמיד אומרת. להיכנס לעמותה כזאת, זה להיכנס לעמותה, לא רק לבוב, אתם יודעים, העמותה שלנו, היום יש לנו כנס בנושא גליציה, אבל אנחנו עמותה שלא מפלה בין עדות, מוצא וכולי, ממרוקו ועד אזרבייג'אן, יש לנו חברים מכל העדות, מכל הסוגים. ואין דבר בעיניי יותר אמיתי מאשר מפגש בלתי אמצעי. מפגש בלתי אמצעי שלא נעשה דרך האינטרנט, לא בקבוצת דיון וגם לא בוובינרס ולא בשלל כלים חדשים שמשתמשים בהם היום חוקרי שורשים. ואתם יודעים שאומרים שכל 2 יהודים שנפגשים ומצטרף אליהם יהודי שלישי, ישר מוצאים קרבה משפחתית. אצלנו בעמותה זה דבר שקורה אחת לחודש בוודאי, כל חודש יש לנו מפגשים בעמותה. העמותה שלנו, ורבים מכם לא מכירים אותה, ולכן אני מוצאת לנכון לספר לכם עליה בכמה דקות. אתם תשמעו אותי עוד היום בהמשך, אבל עכשיו בכמה דקות. קודם כל אנחנו רוצים לעודד את המחקר הגנאולוגי, המחקר של הסיפור המשפחתי, ולא בכדי, כי הסיפור המשפחתי של כל אחד ואחד מכם, זה הסיפור ההיסטורי של כולנו, ואין כמו סיפור ממקור ראשון, מיד ראשונה. אנחנו רוצים לעודד אנשים, אנחנו רוצים להטמיע את הנושא הזה של חשיבות, העלאת הנושא ההיסטורי, הסיפור המשפחתי, אנחנו רוצים להטמיע אותו בשיח הציבורי. אנחנו כדור מעבר בין דור השואה, בין הורינו שהגיעו, בינינו שחלק נולדנו כאן וחלק עוד נולדנו שם, אבל רבים מהורינו חשבו שאין מה להעביר לנו את הסיפור של הקהילות, או שלא יכלו להעביר לנו, או שלא רצו להעביר לנו, או שרצו, כפי שהמליצה פה ההנהגה המקומית אז, להתחיל בלהיות ישראלי חדש. אנחנו בעמותה הישראלית לחקר שורשי משפחה רוצים לעודד את האנשים לחזור אחורה, כי יש לנו עבר מפואר. הוא אומנם נגדע, אבל הוא עבר מפואר, ויש לנו מה ללמוד ממנו. לכן אנחנו גם לקחנו לעצמנו מטרה שהיא מיפוי, קטלוג, העלאה לרשת ויצירת מאגרי נתונים של חומרים שנמצאים. בזה אנחנו שותפים וחוברים לעמותות גנאולוגיות רבות שיש בעולם. העמותה שלנו היא חלק מעמותה בינלאומית שנקראת IAJGS, שזה סך כל העמותות הגנאולוגיות היהודיות בעולם, ואנחנו פועלים כחלק ממהם. אנחנו יוצרים קשרי עבודה עם ארכיונים, אנחנו ממפים אותם. למדנו לאחרונה שהספרייה הלאומית דווקא עומדת לעלות לרשת 400 ארכיונים ישראלים, והפעילות שלנו נעשית באמצעות מפגש חודשי שוטף. זאת אומרת, חבר בעמותה יכול בעצם להיות ב9 מפגשים שעוסקים בנושא הזה בחודש אחד. הפגישות הן בימים שונים, במקומות שונים, ואני מכירה כמה אנשים שרצים ממקום למקום, כי אתם יודעים, גנאולוגיה, חקר שורשים, זה חיידק.
ולא סתם חיידק, זה חיידק טורף. מי שנכנס לזה, מי שבקבוצת הפייסבוק שלנו, שיש לנו כבר 800 איש שם, יכול לראות שהשעות המועדפות על רובנו זה ככה ב2 בלילה לפי שעון ישראל, אבל אנחנו עם כל העולם בקשר הזה. אז למה בעצם שאנשי לבוב או גליציה הצטרפו לעמותה הישראלית? מה הקשר בין שני הנושאים האלה? אני רואה קשר הדוק וקשר שאי אפשר לבטל אותו בכלל. הקהילות שלכם, הקהילות שמהם אתם באים, זה קהילות המורכבות מאנשים. אנחנו אנשים של אנשים. אנחנו רוצים לדעת מה היה בעבר ומה עסקו. המשפחות, זאת אומרת, עץ משפחה זה לא רק רשימה שמית של מספר אנשים בעץ, וכמה שיותר אנשים זה יותר טוב. עץ משפחה זה דבר חי, שאתה יכול להוסיף לו ולדעת לא רק מה הם עבדו, ואת מי הם אהבו, ואת מי הם לא אהבו, ומתי הם יגרו, ולמה הם יגרו למקומות שהם יגרו. וכל בית עלמין מספר את הסיפור שלו, וחלק מכם בטח מתעדים בתי עלמין, כמו שאני מתעדת בתי עלמין. אז אני חושבת שאם אתם תסתכלו ימינה ושמאלה ליושבים משני הצדדים שלכם, ואני כבר ראיתי את זה בשולחנות ההסבה בחוץ, תגלו שכל ישראל אחים זה לא ביטוי קלישאי, זאת לא קלישאה. קשרי הנישואים, אני אמרתי לפני כמה דקות למישהו ששאל אותי, לא תמיד צריך להמציא את הגלגל, מספיק שמישהו שניסה לתוך המשפחה שלך העלה עץ או העביר חומרים, אתה מסודר. ולכן אנחנו כאן כדי להדריך, להנחות, לתת עצות, לסייע, ואני חושבת שאתם תמצאו שעבודה בתוך קהילה, בין אם היא מדומיינת, מה שנקרא Imagined Community, של קבוצת אנשים שיש להם אינטרס משותף, בין אם האינטרס הוא האישי, הפרטני או הקהילתי, זאת עבודה הרבה יותר מספקת והרבה יותר מתגמלת. אני שמחה שהגעתם כולכם, מי שירצה לדבר איתנו מאנשי העמותה הישראלית בהפסקות, נשמח לענות לכם, ואני מודה לכם שהגעתם ביום חם כזה, ותהנו.